שלום וברוכים הבאים למגוון 2002, הבית של הלוחות בישראל. הפעם אני מזמין אתכם לחוויה שעל מאחורי הקלעים של עולם הלוחות. כאן תלמדו להכיר חבורה יצירתית, שהלוח עבורה הוא הרבה יותר מלוח. במפעל 3 מחלקות, מחלקה גרפית, מחלקת ייצור ומסגריה. תהליך הפיתוח והייצור של הלוחות מתבצע במפעל המעסיק עובדים ישראלים. מרבית חומרי הגלם מיובאים על ידי מגוון במיוחד לתעשיית הלוחות בישראל. כל פרופילי האלומיניום הינם מדגם רשום של מגוון ומיוצרים בישראל. ככלל, השאיפה שלנו היא למקסם עשייה כחול לבן, והכל תחת מערכת בקרת איכות קפדנית ISO 9001-2008. הסטודיו הגרפי מנוהל על ידי צוות מקצועי, מנוסה ומסור, שיפיק עבורכם עיצוב גרפי ללוח בהתאמה מלאה לצרכים שלכם. מחלקת הייצור תייצר את לוחות התכנון, תהליך ייחודי הדורש דיוק רב. לאחרונה התחדשנו במדפסת רחבה הנותנת מענה ישיר ללקוחות מגוון, והכל כאן תחת קורת גג אחת. המסגריה מאפשרת לנו לפתח ולייצר בזמן קצר עבי טיפוס ומגוון דגמים רחב של לוחות ניידים, קוליסות ומתקני תצוגה. השילוב בין צוות מקצועי ומנוסה, ייצור טכנולוגי מתקדם ופתיחות מחשבתית לכל בקשה מאפשרים לנו לתת מענה ללקוחותינו ולהוביל את תחום הלוחות בישראל. את הלוחות שלנו ניתן למצוא במשרדים רבים, מפעלי תעשייה, חברות ממשלתיות, חברות מסחריות, מוסדות חינוך, מוסדות להשכלה גבוהה ועוד. בואו אלינו לסיור קצר במגוון 2002, חברה מובילה את תעשיית הלוחות בישראל. והתרשמו מהיכולות המתקדמות. אני משוכנע שנדע לתת גם לכם את הפתרון הטוב ביותר.